שמי עמיתי כהן, למדתי בקריית נוער מכיתה ז' עד כיתה י"ב, 6 שנים. אני גר בגבעת נשואה, שכונה בירושלים, די קרובה לבית ספר. אנחנו משפחה עם 10 נפשות. כל האחים שלי למדו כאן, אני הבן האחרון, 5 מעליי למדו כאן בקריית נוער. וסיימתי כיתה י"ב לפני 2 שנים. הייתי במכינה, מכינת עצמונה, שנמצאת על גבול מצרים, 1 שנה, ואני תכף מתגייס. במכינה בעיקר רוב היום זה לימודים, לימודים של אמונה, של מוסר, וגם גמרא, וגם עיון וכדומה, וגם יש את הפן של ההכנה לצבא, הכנה מנטלית, הכנה פיזית לצבא. לי היה הרבה קשיים בלמידה, לא הייתי כל כך לומד ומשקיע, ואז בכיתה י"א, לקראת הבגרויות, חודש לפני הבגרויות, אמרתי וכמה מורים פה, הרב לינצ'נר, רחל, אמרו לי, תסתכל אחורה, תראה אם זה עברת מסלול כל כך ארוך, האם שווה לך עוד טיפה להתאמץ ולסיים את זה כמו שצריך, ביד רמה, כמו שאומרים. ואכן כך עשיתי, תפסתי את עצמי, למדתי, השקעתי, ומתלמיד שציונים מאוד מאוד נמוכים, ברוך השם, יש לי תעודת בגרות עם ממוצע בין הגבוהים בשכבה. הכלים שקיבלתי זה לא להרים ידיים, לא לוותר. החלום שלי לעתיד זה להקים משפחה, אישה, ילדים, וכמובן לעבוד במה שצריך. עבודה ככל הנראה תחום המחשבים. אני גם למדתי סייבר, מעשה מסייבר הגנתי, אז ככל הנראה נמשיך עם התחום הזה. תמשיכו לתרום ולעזור, אתם עושים עבודת קודש. אתם נותנים בעצם לבית ספר את הכלים לעזור לכל תלמיד ולקדם אותו, וזה מתבטא בכך בבוגרים. אבל יש בוגרים שהיו ביחידות מאוד מובחרות בצה"ל, בוגרים שהם ביחידות מחשבים, בוגרים שהם רופאים, אבל זה בזכות הכלים שאנחנו קיבלנו מכם, שאתם נתתם לקריאה לתת לנו. אז תמשיכו לעשות את מה שאתם עושים, אתם עושים עבודת קודש, תודה רבה.